שלום, פרק ד' פסקה ח' קודמת כל מיני התשובות שהן באות אחריה, שורש של הרבה תשובות, היא התשובה אל כבוד השם. לכאורה כבוד זה דבר חיצוני ריק, רודף כבוד, שלושה דברים מוצאים את האדם מן העולם, הקנאה והתאווה והכבוד, הרודף אחר כבוד, הכבוד בורר וכולו, וזה אנשים נפלו כי רדפו כבוד. אבל יש גם כבוד במובן החיובי, אומרים בתפילה שבראש חודש כבוד, חיים בכבוד. כבוד, התרגום, ערך. כבוד השם, הכוונה הוא ברוך כבוד השם ממקומו. ברוך כבוד השם, ברוך השם, כבוד מלכותו לעולמי. כלומר, שאור השם יתגלה בעולם. השם ברא את העולם כדי שאורו יתפשט בעולם. ריבונו של עולם הוא ממרומים, ואנחנו בתחתונים, אבל הוא רוצה שכבודו יתפשט בעולם. והאירה הארץ לכבודו. הוא המדרש, רצה הקדוש ברוך הוא שתהיה לו דירה בתחתונים. בשביל זה אדם עושה תשובה. אפשר לעשות תשובה כדי שלא יהיו לי צרות, מה שנקרא בפרק א' תשובה טבעית. אפשר לעשות תשובה כי אני אדם טוב וממושמע וכל עם ישראל מקיים מצוות, גם אני מקיים מצוות, מה שנקרא תשובה אמונית. אני מאמין בדברי תורה, בדברי הנביאים, שצריך לעשות תשובה. אבל הספר הזה, הוא מדבר על תשובה עילאה, תשובה עליונה. זה אותה תשובה, אותם המעשים, אבל לא אותו המניע. במניע הוא כבוד השם, שכבוד השם יתגלה בעולם. מצבו של העולם הוא לא כל כך טוב, הוא מלא רשע וכסל ותוהו ועוול וחטאים ורשע. ככה הוא העולם. ברוך השם, הוא משתפר לאט לאט. מצבו של העולם היום, אין מה לדמות מה שהיה לפני 1,000 שנה, 5,000 שנה, ברוך השם. אבל עדיין, זה לא ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. רחוק מזה. אם כי, ברוך השם, מתקדמים ומתקדמים ומזדקחים. וזה, זאת התשובה העליונה. תשובה אל כבוד השם. להרבות בעולם כבוד השם. אף על פי שבהתרחב האור, המושגים מתעלים.
עד שהתוכן של כבוד, עם כל רוחבו, צר הוא מאכיל את השטף הגדול של אורות התשובה, שתמצית נקודם יקר מחוכמה ומכבוד. אבל יש תשובה שהיא מעל תשובה לכבוד השם. מה? הוא לא מסביר כאן. מה התשובה מעל? תשובה אל הטוב, תשובה אל האמת, תשובה אל השם, תשובה מתוך תשוקה עליונה אל ריבונו של עולם. זה יותר. כשמתרחב האור, כלומר אנשים לומדים, נעשים יותר ויותר רציניים וחכמים ואידיאליסטים, כמו שקורה היום, כמו שקורה במהלך הדורות, שהאור מתרחב. האור, ההבנה, ההכרה, התשוקה. אבל קודם אמרת שהכל מאיזה מצב קשה, נכון? אבל הרבה יותר טוב ממה שהיה פעם. והדור הזה הוא דור גדול. זה מאמר הדור. הדור הזה, זה נשמות גדולות מאוד. קושיה, זה לא נראה כך. תשובה, נכון. זה לא נראה כך. איך אתה מסביר את זה? עוד מעט אני אסביר את זה. אבל לא להתבלבל. יכול להיות דבר גדול שמתגלה בצורה רעה מאוד. ודבר קטן שמתגלה בצורה טובה. התלמיד הזה הוא לא תלמיד מוכשר, בחור טוב, לומד, מקבל ציון, סביר, טוב, 8. התלמיד הזה הוא מוכשר שבמוכשרים, אבל הוא עושה אנדרלומוסיה מהבוקר עד הערב, מסתבך בכל, בסוף מקבל 3. נכון, יכול להיות. מי שגדול, בפועל הוא לא. אבל האור מתרחב. האור צומח. מצמיח ישועה. ריבונו של עולם מצמיח אורות. משל, לילד קטן, עם הגיל, כל הזמן, מבין דברים יותר גדולים, יותר, יותר, יותר. אבל גם עושה יותר שטויות. אנחנו יודעים, אנחנו יודעים. אבל בכל זאת, הוא מבין דברים יותר גדולים. אז למה עושה הרבה שטויות? יודעים, יודעים. מסתבך. האור מתרחב, והמושגים מתעלים. ההבנות, המושגים, איזה מושגים פה מדובר? תשובה. המושג של תשובה הוא עכשיו הרבה יותר גבוה מהמושג של תשובה לפני מאות שנים. יותר גבוה מכבוד השם. עד שהתוכן של כבוד, כבוד השם, עם כל רוחבו, זה דבר גדול מאוד, לחבות כבוד השם בעולם, צר הוא מאכיל את השטף הגדול של אורות התשובה. אורות התשובה, הרצונות של תשובה, התשוקות של תשובה שיש היום, הוא יותר גבוה מהתשובה אל כבוד השם. למה? כי האור מתרחב. כי המושגים מתעלים. שתמצית נקודם. התמצית. הנקודה הפנימית. הנקודה הפנימית קטנה, קטנה, קטנה של מושגי התשובה היום יקר
מחוכמה ומתורה. תמצית נקודה, כלומר, הנה פה בהערות, תמצית ערכם היסודי כמו נקודה ביחס אל אות ומילה ואל קו ושטח. הנקודה, הקטנה, הפירור, פירור נקודתי של התשובה של היום, היא הרבה הרבה מחוכמה ומכבוד. זה פסוק בקהלת, יקר מחוכמה ומכבוד. כבוד השם, חוכמת השם, שמתגלה בעולם ובעולמים, אפילו פירור הוא יותר. קל וחומר הכל, קל וחומר השטף הגדול של אורות התשובה. כלומר, הדורות האלה, ניסיון הרב קוק, עברו 100 שנה. יותר ממה ש... הוא נולד בתף רש קפה. אז זה 150 שנה. תף רש קפה. תף שין קפה. תף שין. הוא נולד לפני 150 שנה. 150 שנה. האור הולך וגדל. אז קודם אמרנו שהתשובה אל כבוד השם היא גבוהה גבוהה. זה לא חידוש שלה. אומר, עכשיו יש יותר, יש דחף מתשובה יותר גדולה. מאיפה זה בא? האור מתרחב, המושגים מתעלים, וזהו יסוד התשובה. שאור מתגלה, מתגלה בעקבותא דמשיחא. כלומר, התשובה שאנחנו מחכים לה בעקבותא דמשיחא, זה עכשיו. עכשיו זה עקבותא דמשיחא. עקבותא דמשיחא, רש"י, פירוש פה, בסוף הגלות, לפני ביאת המשיח. עכשיו, אבל לפני ביאת המשיח. אז זה עקבותא דמשיחא. עקב, עקבות, עקבות המשיח, רגלי משיח. כמה זמן יהיו עקבותא דמשיחא? כמובן שלא יודע. זה כבר 150 שנה, אולי כבר 200 שנה, אולי כבר 300 שנה. והתשובה של עקבותא דמשיחא היא תהיה תשובה לילה, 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 אפילו מי התשובה לכבוד השם. גם התייחלות, נכון, התייחלות. לא צריך לבטל, אבל היא צר מהכיל. תשובה לכבוד השם, צר מהכיל את האור שיתרחב, אבל האור שיתרחב יחד. עוד פעם, מה? זאת אומרת, שמענו אנשים בדור שלנו שאפילו לא יודעים מה זה כבוד השם. נכון. איך הם ישובו מ... זה שאלנו קודם. אמרנו שנענה אחר. אמרנו המצב קטסטרופלי. נדבר. זו התשובה של עקבותא דמשיחא. וכמובן, זה לא אומר שאסור לעשות תשובה כמו כל הדורות. כשאנחנו אומרים עם ישראל, עם ישראל זה כל מיני אנשים.
רוב עם ישראל, עיקר עם ישראל, מרכז עם ישראל, יש התפלגות סטטיסטית עם ישראל. יש, עושים תשובה כמו לפני 300 שנה, 400 שנה, 600 שנה. יפה מאוד, טוב מאוד. אבל כלל ישראל, זה לא הולך. הוא זקוק לתשובה מאוד מאוד גדולה ורחבה. זה יסוד התשובה. שורו יתגלה בקוותא דמשיחא. הנה הוא עונה לשאלה שלך. לשאלה שלך. ויכלול בקרבו את כל אורחות התשובה הקטנים ממנו, שכולם כלולים. גם הקטנים הם טובים, הכל טוב. למדנו בפרק הראשון. תשובה טבעית, תשובה אמונית, תשובה שכלית, שכוללת את הקודמות. קומה ב' כוללת קומה א', אתה לא יכול לקפוץ, צריך לעלות במדרגות. אז זה כולל את הכל. תשובה עליונה מאוד. שהוא לא מסביר מה היא. טוב, זו התשובה השכלית. תשובה שכלית, אפשר לקרוא לה תשובה הילאה, תשובה עליונה, תשובה מאהבה, שמות שונים. וגם התשובה מכבוד השם היא גבוהה מאוד, אבל היא יותר גבוהה. קודמת לכל מיני התשובות שהן באות אחריה, היא התשובה אל כבוד השם. זה מתחיל בתשובה אל כבוד השם, וזה ממשיך. יותר גבוה, יותר גבוה, יותר גבוה, יותר גבוה. כל הזמן. יותר גבוה. מה בדיוק ההבדל בין התשובה מאהבה לתשובה מכבוד השם? הוא אומר שהתשובה מאהבה היא הרבה הרבה יותר מתשובה לכבוד השם. ופה הוא לא מסביר מה זה תשובה מאהבה. אבל הוא הסביר לפני רגע. גם בפרק שלנו, ששוטפים זרעו מן התשובה, תשוקה אל ריבונו של עולם, נשמה יחידית וציבורית, העולם מתבול מעולמית, כי לוי הנורא צועקת בחבליה לתיקון גמור למציאות האידיאלית הנוחשים, לדם החובים וכו' וכו'. בהגות מילים אי אפשר לנו לבטל את מחשבת רחבת השחקים, רחבת השחקים הזאת. חכה מפסקבל, השכול שב לאלקות, הכל חוזר אל ריבונו של עולם. חכה ג' עילוי העולם ותיקונו. הוא מביא הגדרות שונות. פה הוא לא מגזיר. הוא סומך על ההגדרות שהיו בשבע פסקות הקודמות. אז התשובה על כבוד השם זה התחלה. זה התחלת התשובה מאהבה. אידיאליסטית. ואז יש תשובות שבאות אחריה, יותר גבוהות, יותר גבוהות, יותר גבוהות, גבוה מעל גבוה. עד עכשיו, הכל טוב, הכל ברור, הכל מלא אור. עכשיו מתחילה התשובה על הסיבוך. שאנו רואים היום. באורו הגדול, קודם הוא אמר התרחב האור, עכשיו הוא אומר אור גדול, בראשית התפרצו, נראהו, כאילו, הוא דוחה את האורה הקטנה. מה זה אורה הקטנה? תורה, מצוות, מידות טובות, שולחן ערוך, דתי וכן. אנשים הם לא
מי יודע מה? צדיקים. האור הקטן נדחה. הפירוש הרגיל. למה האור הקטן נדחה? למה אנשים לא יקיימו תורה ומצוות? יצרים. יצר הרע. קושיה. אבל כל הדורות היה יצר הרע. עכשיו יש יצר הרע יותר גדול. בית. האדם הזה עם יצר הרע. הוא גם מוסר את נפשו לשם. הוא עולה לארץ. מפסיד כל מעמדו. בונה את הארץ במסירות, הולך לצבא במסירות. זה לא נדבק עם ההבנה שהוא פקעת של יצר. לא אמרנו שאין כאלה, אבל יש כאלה. אבל הדור. זה מאמר הדור. דור גדול. זה לא נדבק. אם אדם הוא לא שומר מצוות, והוא מדכא יתום, והוא מדכא אלמנה, ולא ולא זה, טוב. הגיוני. הוא נבלה. אבל הוא טוב נדע. הוא לא מכיר את חום מצוות, אבל לא מדכא יתום בנו. הוא אידיאליסט. ונדן על חברו. והארץ. יש פה. זה סתירה. אז מה? גדול או קטן? אז זה התיאוריה של הרב. הוא גדול. אז אם הוא גדול, שיעשה דברים גדולים? כן, כן. אבל נדמה לו. נדמה, כתוב פה. נראה. כאילו הוא דוחה את האורה הקטנה. האורות הקטנים. זה קטן עליו. מה הוא צריך חוטים ציציות? מה הוא צריך קוביות פיים? מה הוא צריך לשמור שבת? מה הוא עושה רע אם הוא נוסע בשבת? הוא לא יכול בשר וחלב. חבל, כל מערכות ומערכות הכלים. הוא לא מבין כל הדברים. זה נראה לו קצן. צדק, יושר, אור. זה דבר כזה. לעזור לעניים עלי אדמות. זה דבר כזה. לבנות את הארץ. זה דבר כזה. לעזור לאנשים, זה דבר גדול. זה דברים קטנים, זה לא נכון. זה לא דברים קטנים. זה דברים ענקי ענקים. אבל ככה נראה לו. למה נראה לו? כי הוא לא למד. אבל יש לו אור גדול. ראשית, ראשית. בראשית התפרצו של אור הגדול. נראה הוא, כאילו. נראה לבני אדם האלה כאילו האור הגדול דוחה את האור הקטן. הוא מזלזל במצוות לא בגלל שזה גדול עליו, אלא בגלל שהוא חושב בטעות שזה קטן עליו. הוא לא מבין למה זה גדול. לא מבין, בשביל מה? לקלוט חוטים לבגד. מוכן, לא אכפת לו, ללבוש טלית מדי פעם. לא נראה לו כל הדברים האלה. האור הגדול, בראשית התפרצו, נראה הוא כאילו דוחה
את האורה הקטנה. מה זה עוד אורה הקטנה? מצוות, תורה. אבל אמרנו קודם, זה לא קטן. נכון. זה גדול מאוד. ענק. אבל הוא לא מבין שזה ענק. למה הוא לא מבין? שילמד, הוא ילמד. אבל עכשיו זה בהתחלה. זה אדם שגדל, נופק את הראש של התקרה. זה הסיבה של המרד של היום. זה הסיבה של החוצפה של עקבותה דמשך. זה התלמיד שמפריע בכיתה בגלל שהוא מוכשר מדי. ומה שהמורה אומר, זה לא מעניין אותו. זה קטן עליו. אז הוא מבלבל במוח, ובסוף מקבל ציון נמוך. אבל תשמע, תלמיד יקר, איזה דברים חשובים, זה לא מעניין אותו. אז יש החוצפה שיקרה דמשך. מרד. של עקבותה דמשך. כבוד השם זה קטנה. אילו כבוד השם בעולם קטנה. יש לו שאיפות לאין ארוך יותר עליונות. כשהוא יודע לגדול עצמו. עוד פעם, לא כולם ככה, רוב עם ישראל ככה, יותר ויותר הם ככה. הסימן הוא תמיד ידוע, מסירות נפש. מה, נהרג בצבא, אתה יכול לומר שהוא לא אידיאליסט? אבל אם... באורו הגדול, אורו הגדול של מי? של השורר לפני כן. זהו יסוד התשובה שאורו. אורו של יסוד התשובה. באורו הגדול, בראשית התפרצו, נראהו בעיני אותם אנשים שלא לא למדו מספיק, הם רק בראשית, כאילו דוחה את האורה הקטנה. ובני פריסים קמים ומתנסים למתחזה. מה זה פריצים? זה אנשים שפורצים את הגדרות. פורצים את הגדרות של התורה. עבירות וחטאים. פורצים. למה כתוב בני פריצים ולא פריצים? כי זה פסוק. הם פריצים ובני פריצים, קיצור, דורות כאלה. בני פריצים קמים ומתנסים למית חזון. מה זה חזון? איזה אידאל גדול. דוגמה של אידאל גדול בזמן הרב קוק. המהפכה הקומוניסטית. יש אנשים עשירים מופלגים. יש אנשים שאין להם לחם. זה לא ייתכן, זה לא ייתכן. צריך לעשות מהפכה. כמובן, המהפכה לא הצליחה, אנחנו יודעים מה קרה אחר כך ברוסיה, אבל זה לא הנושא שלנו. השאיפה הזאת היא שאיפה אידיאליסטית גדולה מאוד. היא חזון גדול. היהודים אמרו, הנוער, יהודי, ברוסיה, תורה שטויות, עם ישראל שטויות, ארץ ישראל שטויות, קטנוני, מה זה משנה? עם ישראל הוא עם ישראל, מה זה משנה ארץ ישראל וזה תורה? צדק, יושר, שוויון,
אושר באלף לכולם. זה באמת חזון. החזון הזה דחה את האורות הקטנים. וכן הלאה בהמשך. זה דוגמה. ובני פריצים קמים ומתנסים להמיד חזון. ונכשלים. מה זה נכשל? הכל נופל. החזון נופל, התורה נופלת, הכל נופל. כמו שאמר, מהפכה הקומוניסטית הצליח. לא, לא. סוציאליסטים בארץ. הסוציאליזם בארץ. מצב קשה. מי זה הסוציאליזם? השמאל. מי זה השמאל? יש מפלגות הימין, מפלגות השמאל. מפלגות השמאל הם סוציאליסטים? זה עשירים מצביעים לאדם. העשירים מצביעים. איך קוראים לזה? כחול לבן? הבינוניים ליכוד? העניים לחרדים. כי החרדים עניים. לא שיח. חרדים סוציאליסטים, אבל הם רוצים לחם. הלך, הלך. החזון הזה, סוציאליסט. נחשב. למה נחשב? כי הוא לא מחובר אל התורה. כי הוא לא מחובר אל האורות. כמעט אמרתי האורות הקטנים, האורות שנראים קטנים. לכן בני פריסים קמים ומתנסים להמיד חזון ונכשלים. זה פסוק בדניאל. בני פריסים קמו ונכשלו. אבל למה הם נכשלים? אבל הכישלון לא בא כי אם על ידי האורות הקטנים שנראו כאילו נדחו. זה בגלל שהם דוחים את האורות הקטנים. כאילו דוחים. באמת אין שום סתירה. אין שום סתירה בין אידיאלים עליונים, אבנים, אבנים עליונים, שוקות עליונות, דביקות אלוקית, לבין ציצית וקשקות. אין סתירה. זה נראה כאילו סתירה. ולכן, נכשלים. זה קוראים לזה חיסרון של מעלה. כמו אדם גבוה, הוא דופק את הראש של התקרה. קטן עליו, בטעות. אז יש בהם ישראל אנשים עם התרחבות האור, דברים גדולים ו... זה החוצפה של עקבת הדמשך, שזה לא דומה לעבריינות של כל הדורות. העבריינות של כל הדורות יצר הרע. הוא רוצה ליהנות, אז הוא מוחק. אין מה לעשות עם זה, צריך להילחם בנו. אבל עכשיו הוא גם מוחק, אבל מסיבה אחרת. לא בגלל שזה גדול עליו, מה, אני אתחיל לקיים כל המצווה. קטן עליו. איך הרב קוק יודע כל זה? תמיד השם. באמת כשהיה בגלות הוא עסק בדירורים, אולי זה ככה, אולי זה ככה, יש פנים לכאן, פנים לכאן, כמו גמרא דנים, מקשים את עצמם. הגיע לארץ, הסתכל, ראה, יחד הוא בא הכהן וראה הכהן ותיהר את הנגע.
הנגע הזה הוא נגע, אבל הוא טהור. בפנים הוא טהור. זה רק נגע, חיצוני, לא בפנים. כולו הפך לבן, טהור. רע הכול. זה לא שפתאום הגיע לפה וראה דברים שלא ידע אף פעם. בגלות הוא שקע. כתב מאמרים ארוכים, כמו גמרא. פנים לכאן, הגיע לפה, שולחן ערוך, צק, דור גדול. זה מאמר הדור. הכישלון לא בא, כי אם על ידי אורות הקטנים, שנראו כאילו ניתחו. למה ניתחו? כי הם נראים, דחויים. למה? בגלל הקטנות. אבל הם לא קטנים. מה זה הם לא קטנים? ציצית זה לא קטן? דבר קטן, ציצית. במקום ציצית, עדיף לעשות דברים גדולים. בהמשך יש לו משל. יש אטום קטן. ובאטום הקטן הקטן יש אנרגיה עצומה. פצצה גרעינית. חצי קילו. כמו לא יודע, אלפי מגטון. אז הוא אומר, כמו שבאטום הקטן מתלחצים מיליוני קוביקים וכו' וכו'. כך, בתוך מצווה קטנה. יש המון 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 אידיאלים גנוזים. סודות עצומים, קדושה עצומה. זה לא קטן. זה קטן מבחוץ. הנה, ציצי, קטן. לפני... אני בכלל לא קטן. שכחתי אפס. אז... כל פעם חוזרים על זה. זה לא קטן. זה גדול. אבל... זה נראה קטן. אנחנו מסכימים. מסכימים. לא מסכימים, אבל ככה רואים. והאור הגדול פועל עליי את פעולתו. בהתחלה, שורה שנייה, התרחב האור. אחר כך, שורה רביעית, אורו יגלה. אחר כך, שורה שישית, אורו הגדול בראשית התפרצו. ועכשיו, האור הגדול פועל הלאה. בהתחלה זה ראשית. וידו לא יניח. האור הגדול לא ילך לנוח עד אשר ישוב להיגלות בכל סגולותיו העליונות והתחתונות. האור הגדול יתברר איך הוא כולל עליונים ותחתונים. אידיאלים עליונים ומצוות נקודתיות. איך הכל נמצא בפנים. או במילים אחרות, שהאורות הקטנים כאילו נדחים, הם כבר לא נדחים. איך זה יעשה? על ידי שיתגלה. איך זה מתגלה? על ידי לימוד. מי ילמד? גדולי עולם ילמדו. גדור פרצי בבין פרצי, בבין פרצי, ומחדק לוקות שושן. זה בסליחות ב-17 בתמוז.
מי זה בן פרצי? זה המשיח. וממשפחת פרץ. למה פרצת פרץ? אז המשיח הוא בן פרצי. אבל בהתחלת הופעת עקבתא דמשיחא זה פרצי. פרצות. בני פריצים קמים. הבני הפריצים הם קמים, וצריך לגדור את בני הפריצים במי? בבן פרצי. בן פרצי זה המשיח. שהוא לילה, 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 אבל הוא כולל בתוכו את כל העליונות והתחתונות. בעקבתא דמשיחא נגיע למשיחא. גדור פרצי בבן פרצי. באורו הגדול של המשיח גם יכלל בפנים את פרצי של הפריצים, בני הפריצים. ומחדק קוץ לקוט שושן, פרחים. מה שיש עכשיו, קוצים. אבל מהקוצים אפשר להוציא שושנים. מן החושך אפשר להוציא אור. כי באמת החושך הזה אמרנו, הוא בגלל ריבויו שמסנפר. כן, פסקה מאוד חשובה, הכל חשוב. אבל פה הוא מגלה את הסוד העמוק של הדור הזה. טוב.